בשעה טובה, החורף הגיע. וכשאתה יוצא החוצה בימים גשומים, לפעמים כשאתה מרים את המבט אל על, אתה יכול לראות בין העננים קשת יפהפייה שנפרסת בין השמיים והארץ. אין ספק שקשת היא אחת מתופעות הטבע היפות והמרהיבות ביותר. והיא מעוררת בנו תמיד התפעלות ושמחה. אלא שלאנשים מאמינים מתלווה לזה תמיד צביטה בלב. אנחנו הרי זוכרים מה שמסופר בפרשת השבוע. הקשת היא זכר למבול הנורא שהשמיד את העולם ולהבטחה שזה לא יקרה שוב. יש על כך אפילו ברכה מיוחדת. ברוך אתה השם זוכר הברית, הנאמן בבריתו וקיים במאמרו. וכשאתה מסתכל אל הקשת, אולי אפילו מתגנב ללב מן פחד. מי יודע, אולי עכשיו היה צריך לבוא מבול, ורק בגלל שהשם מבטיח זה לא קורה? ואתה שואל את עצמך, למה דווקא קשת? אי אפשר היה למצוא משהו אחר, פחות יפה כסימן למבול הנורא? אולי איזה רע מפחיד, אולי... לא יודע. למה לקלקל את הקשת העדינה והיפה? מה היא קשורה בכלל? בקיץ, כידוע, לא רואים אף פעם קשת. למה? כי אין מים באוויר. והקשת נוצרת מהמפגש בין האור לבין רסיסי המים, מהגשם שירד. בדבר הזה טמון מסר חשוב לאדם. מים הם כוח אדיר, כוח שיכול להרוס ולהשמיד. כך קרה במבול, וכך קורה גם היום כשנחשולי צונאמי שוטפים יכולים להחריב ערים שלמות ולהרוג אלפים. אך כאשר מופיעה קרן אור ומאירה אותם, יכול להיווצר מראה מרהיב ויפה מעין כמותו. האדם קיבל כוחות עצומים. הוא יכול להשתמש בהם לרעה, להשחית, כמו שקרה בדור המבול, או בתקופות אפלות אחרות בהיסטוריה. אבל אפשר לייצר קשת מדהימה, אם רק מחברים את הכוח הזה עם אור, עם אמונה, עם מוסר, עם תורה. הבחירה בידיים שלנו, מבול או קשת. שבת שלום.